ההצהרה הזאת שהזמינו אותי להרצות כאן. זה אתגר לא פשוט לבוא ולדבר על הדברים שעובדים עליהם במעבדה 30 שנה בצורה פשוטה ונגישה, ואני אנסה לקשר את זה גם לפיטר פן, שביקשו ממני לדבר על הנושא של פיטר פן וההקשר שלו לאווירונאוטיקה. אז כמובן כולם זוכרים ומכירים את הסצנה הזו שבו כל הילדים עפים, אבל איך הם יכולים לעוף? אז הפיה נתנה להם אבקת פיות. אנחנו, אין לנו אבקת פיות, וגם למרות שחיפשנו את זה כבר עשרות שנים במעבדה, עדיין לא מצאנו. אז איך בכל זאת אנשים יכולים לעוף בלי אבקת פיות? אנשים יכולים ליפול. אם מישהו נופל מגובה רב, הדבר הכי חכם שהוא יכול לעשות, אם הוא רוצה ליפול לאט, זה לפתוח את הידיים ואת הרגליים ולהגדיל את ההתנגדות האווירודינמית, מה שאנחנו קוראים גרר, בצורה הכי גדולה שאפשר, להגדיל את השטח שלו ולהגדיל את ההתנגדות שלו, ואז הוא ייפול לאט. עכשיו, אם מסתכלים על המשוואות, אני אתן פה טיפה משוואות, אבל זה רמה של תיכון. אני יודע שזה היה מזמן לרובכם. אז כוח הכובד מנסה להוריד אותנו כלפי מטה, וכוח הגרר עוצר אותנו. אם אנחנו כותבים את המשוואה הזו שהגרר שווה למשקל, ומפרטים כאן את המשוואה של הגרר, זה המשקל, אז אנחנו רואים שאנחנו צריכים להגדיל את השטח ולהגדיל את מקדם הגרר, ואז ניפול לאט. עכשיו, באיזה מהירות ניפול, אם אנחנו מפתחים את המשוואה הזו וכותבים אותה כאן, אנחנו רואים ששוב, להיות במשקל כבד זה לא כל כך טוב למקרה הזה. הצפיפות, צפיפות האוויר צריכה להיות גבוהה, כי היא מופיעה פה במכנה, השטח צריך להיות גדול, ומקדם הגרר צריך להיות גדול. אם מציבים פה מספרים טיפוסיים, מקבלים שמהירות הנפילה החופשית במצב תמידי, זאת אומרת, אחרי שאתם נופלים הרבה זמן, היא כ-50 מטר לשנייה. עכשיו, יש אנשים שמתעקשים לעשות את זה יותר מהר. הם רוצים ליפול מהר, ממש מהר. מה הם עושים אז? הם לא עושים את הדבר הזה, הם עושים להפך. הם אמנם לובשים קסדה, אבל הם נופלים עם הראש למטה, מצמידים את הידיים ואת הרגליים כמו טיל, ואז לאיזה מהירויות הם יכולים ליפול? אז שוב, אם תעשו את זה מגובה רב של בערך 30 קילומטר, אתם יודעים מה קורה לבן אדם בגובה 30 קילומטר בלי שום הגנה, נכון? טוב, לא נגיד לכם את זה. אבל אני מקווה שאתם יודעים. בכל מקרה, אם יש לו הגנה, אז הוא גם נשאר בחיים, והוא יכול ליפול במהירות שהיא מעל מהירות הכל. מהירות הכל היא כ-340 מטר לשנייה בגובה פני הים, הוא יכול למעשה ליפול במהירות אלכוהולית. אז המהירות של הנפילה, ויש אנשים שהשקיעו בזה מיליונים רבים בשביל ליפול מהר מגובה רב, לך תבין למה, אז המשקל, הצפיפות של האוויר כמה שהיא תהיה יותר נמוכה, השטח כמה שהיא יותר קטן, ומקדם הגרר כמה שהיא יותר קטן גם כן, אפשר ליפול מהר. עכשיו, אם אנחנו לא רוצים סתם ליפול, אנחנו רוצים גם לעוף קדימה, אז אנחנו צריכים להסתכל על הטבע. אז זה קשור לאבולוציה, אבל יכול להיות שאבולוציה יהיה אסור לנו להגיד את המילה הזו. אז אם אנחנו מסתכלים על האבולוציה, יש מינים מסוימים של סנאים, שיכולים לא ליפול ישר, יכולים ליפול בזווית. עכשיו, הזווית הזו יכולה להיות די שטוחה. עכשיו, למה הם נופלים בזווית די שטוחה? כי הם שונים מסנאים רגילים. גם אנשים ניסו לעשות אותו דבר. יש לנו כאן תמונה של אוטו ליליאנטל, אחד מחלוצי התעופה הגרמניים, שלצערנו גם נהרג באחד הניסיונות האלה האמיצים שלו, ומה שצריך בכדי לדעות זה כנפיים. צריך להגדיל את שטח החתך, שטח הגוף, שיוצר איזשהו משטח עילוי. אבל הוא כאן כמובן הגזים, אנחנו לא רוצים לטוס בצורה כל כך מסורבלת, אנחנו רוצים לעשות משהו יותר קומפקטי, משהו יותר נחמד. אבל בכל זאת לא סתם ליפול ישר. אז מסתכלים על הסנאים האלה, ואומרים כן, צריך משטחי עילוי. מה קורה לסנאי שנופל, שוב? בגלל שיש לו קצת משטחי עילוי, הוא לא נופל ישר, הוא נופל כאן באיזושהי זווית. הזווית הזו נקבעת שוב לפי המשקל שלו, ולפי כמה עילוי הוא יכול ליצור, ואז נוצרת לו כאן איזושהי זווית שגם יוצרת עילוי שמתנגד למשקל, ועוד איזשהו רכיב של המשקל כלפי מטה, הרי אין לו מנוע.
מישהו יכול לטוס בגובה ישר, במהירות קבועה, לאורך זמן, בלי מנוע? אני לא רואה אתכם, אבל אני מניח שאמרתם לא. אז אם אנחנו מסתכלים כאן טיפה יותר על חומר שאנחנו מלמדים סטודנטים בשנה שלישית, בהתחלת הקורס שנקרא מכניקה טייס, אז אנחנו יכולים להסתכל פה, מנתחים תנועה של מטוס, ואומרים, המטוס הזה שוב, אין לו מנוע, או שהמנוע נכבה, או שנגמר הדלק, או שמראש אין לו מנוע. מה שיכול להניע אותו קדימה, זה רק רכיב של כוח הכובד, שפשוט פועל בכיוון הזה. אז אם מסתכלים על שני הרכיבים האלה, ושוב, מתמטיקה של תיכון, הגרר שהמטוס הזה יוצר, ההתנגדות האווירודינמית, מפוצה על ידי רכיב של המשקל, והעילוי מפוצה, העילוי שנוצר בכיוון הזה, הוא מפוצה על ידי רכיב של המשקל גם כן. אם אנחנו מחלקים את שתי המשוואות האלה, אנחנו מקבלים את זווית הגלישה. אם זווית הגלישה מספיק קטנה, אפשר לזרוק פה את הטנגנס, אז זווית הגלישה תהיה פשוט היחס. אחד חלקי היחס בין העילוי לגרר. זאת אומרת, כמה שיש לכם יותר עילוי, אתם תוכלו לגלוש בזווית יותר שטוחה. עכשיו, איך אנשים יכולים לעשות את זה? אז לא חשובה רק הזווית גלישה, אלא אנחנו שואלים את עצמנו, אם אנחנו קופצים מגובה נתון, Delta H, איזשהו גובה נתון, ואנחנו רוצים לחסות מרחק כמה שיותר גדול, אז שוב היחס בין שני הגדלים האלה מתקבל בתור זווית הגלישה, ששוב הוא היחס בין העילוי לגרר. זאת אומרת, אתם צריכים להגדיל את העילוי ולהקטין את הגרר שאתם יוצרים. נדלג על זה. ואנחנו נסתכל שוב על הסנאים. אז הסנאים המיוחדים, אלה שעברו אבולוציה טובה, יש להם איזה מין קרומים כאן של הסנאים הרגילים אין, ויש להם גם זנב כזה גדול שמאפשר להם גם לנהג את התעופה שלהם. מה אנשים עשו? חיכו את הסנאים האלה. עשו איזושהי חליפה שנקראת חליפת סנאים, אפילו פה כמה עשרות מהם רוצים לטוס ביחד, והאדם הזה עם חליפת הגלישה, שבסך הכל עכשיו היחס גלישה שלו הוא 1:3, זאת אומרת על כל מטר שהוא נופל הוא יטוס 3 מטר קדימה. זה לא מזהיר, זה לא מתקרב בכלל למה שכלי טייס רציניים יכולים לעשות, אבל זה עדיין לא סתם נפילה אנכית. שימו לב שפה הוא עומד ליד הצוק, יש אנשים שממש קופצים מהצוק הזה. החבר'ה האלה קפצו ממטוס, לא סתם מצוק, ובאמת רואים שהם טסים. זאת אומרת, החליפה הזו שהיא מדמה את הסנאי המעופף, יכולה לאפשר להם לטוס. עכשיו, זה דבר מאוד לא מומלץ, ואני מקווה שהביטוח שלנו מכסה את זה, אבל אני מזהיר, 1 ל-400 נפצעים קשה, ו-1 ל-2,000 קפיצות כאלה אנשים נהרגים. אז שאף אחד לא יחשוב שהדבר הזה הוא בריא או מומלץ, זה דבר מסוכן ביותר, ומה שאנחנו ממליצים לעשות, כמובן, זה מי שרוצה לטוס, שיטוס בדאון כזה, זה הכיף הכי גדול שיש בתעופה. הכלי טייס הזה, יש לו יחס דעייה של 60 או 70, זאת אומרת, על כל מטר שהוא יורד, הוא יכול לטוס 70 מטר קדימה. לא מומלץ לטוס גם בכלים כאלה, ואם אנחנו באמת רוצים לדבר כבר על ההרצאה הבאה, אם הסדרה תימשך, אז השאלה אם הדבר הזה שט או טס. לא יודע אם מי יסתכל, אבל אני הייתי מרותק לאמריקאז קאפ, זה היה רק לפני יומיים בברמודה. החברה, זה לא אחד הדגמים הזוכים, אבל הצוות הניו זילנדי ניצח את הצוות האמריקאי, כל סירה כזו מאות מיליוני דולרים של מחקר. זה לא סירה, זה מטוס, כי תראו גם מי תכנן אותה כנראה. חברת איירבאס, שאיתה אנחנו עובדים ועושים מחקרים משותפים, לא על הדברים האלה, אבל הדבר הזה הוא למעשה מטוס. אז יש פה הרבה מאוד חוכמה. פיטר פן, אנחנו לא יכולים לחכות אותו, אבל לנסות לטוס כמובן אפשר. יש אנשים שאפילו טסים בלי כנפיים, כמו שאמרתי, מאוד מאוד לא מומלץ, מאוד מסוכן, אבל תמיד ההתקדמות נעשית באמצעות בודדים שמסכנים את עצמם, וככה לומדים כל מיני דברים, לטוב ולרע. אז תודה רבה לכם.